זה הדמות הכי שנואה שלי. היום אני הולך להגיע איתה ל1000 גביעים. זה הולך להיות ממש קשה. עכשיו אני באמצע משחק, אני משחק, בואו נראה. אני אצליח לנצח במשחק הראשון, כי באמת אני גרוע עם הדמות הזאת. ג'י ניצחתי. עכשיו אני 9 גביעים איתה. יאללה, בואו נתחיל עוד משחק. אני מקווה שנעשה ווין שוב. נראה לי יש בוטים, כי אני לא שיחקתי איתם בחיים. אתם רוצים שאני אעלה פורטנייט, תגיעו פורטנייט בתגובות. ניצחנו שוב. ניצחתי את המשחק הזה, אנחנו עוברים למשחק השני. אני הולך לנצח שוב. נראה. אני שוב אעשה משחק. צריך לנצח. ניצחתי. אני עכשיו עושה את המשחק הרביעי שלי, אני כבר 30 גביעים. אני ממש לא יודעת את הדמות הזו, לא יודע, היא לא כזאת טובה. וואי, זה שברתי אותם באמת. שברתי אותם ממש. הוא טריקו, הקבוצה שלי, עם עליון. שברתי דינמייט. לטבור, שוב ניצחנו. עכשיו אנחנו נהיה במשחק 42 גביעים. יו. עכשיו רק הוא צריך לשרוד אם הוא לא שורד, באמת יש איתנו נובים. פעם לא עלינו רק 4, אנחנו במשחק השישי. אני אראה לכם מה יש לי במדות וגם דברים מדהים. אז שימו לייק וסאב, תנגרו עם הדמות הזאת. לא, אז זה ההידרה. אני אחכה שלא יהיה להם בועה ויפצח אותם. ניצחתי. עכשיו אנחנו נכנסים למשחק השביעי. עדנו את קרוב לאל פרימו. בואו נהרוג את כולם. הוא הורס לי את הבניין. יפה, יפה הרגע. אל פרימו די מאוד גרוע. בואו ננסה לנצח אותו. תודה רבה שתצפיתם. יאללה, אנחנו נהיה עד 100. סגור את הסרטון. יש כאן צמר כלב. אני לא יהיה לייק, כי אני באמת טוב איתה וחרשתי עליה ואני מכיר אותם טוב. טוב, עכשיו אני לוקח את זה, הולך. בואו נראה כמה עלינו 9. 7 ברצף, יפה, 87. יש לי עכשיו אגדי. אם יוצא לי דמות באגדי הזאת. הייפרד של נסטו, סביר. התחלנו עוד משחק. אני חושב שזה משחק העשירי. אז בואו ננצח. עכשיו באמת יש ממש בוטים. בואו ננצח גם את זה. ואז יהיה לנו אחרי זה נראה לי עוד משחק. בואו נעלה ל100, לא יודע. תלוי אם נהיה ממש טובים. פרימו. אנחנו ניצחנו, רשמו לערוץ ושימו לייק. Let's go. הם חייבים לקיים את ההבטחה. אנחנו 101 גביעים. הגעתי ל100 גביעים, בפרק הבא אני הולך להגיע ל200.